אנחנו עוד פעם פה, באוטו הגרמני, שעה 4. רוצה לציין ציון לשבח את עידו על השירים הטובים של האייפוד. עוד 170 קילומטר באוטו הגרמני. בגרמניה? כן, 170 קילומטר אנחנו בבית. כן, ודאי שהם קלטון עוד מעט. עוד לא הגענו לקלטון. איזה יופי. הנה, דברים לא השתנו פה. כולם. מה שכן, יאמר לזכותה של אסתר, היא שותקת כבר לפחות שעתיים. נותנים. כן, אני מנסה לשאול מה אני קורא. נותנים פה עבודה. בעזרת השם נגיע, נאכל פאי. אמן. כן, ולסיום נקנח. אמרנו ברכת הדרך ותפילת המזון. ונסיים בברכה בצבעונית. לא יודע, משהו בציבורית. פאי, נרונג, טוב, פאי.